לא ייתכן שאנשים שנבחרו במדינה דמוקרטית ילכו לעשות כבוד לטרוריסטים. במוצאי שבת, תודה רבה, בצאת השבת אני עומד להוציא מכתב, אני ומפלגתי, ליועץ המשפטי החדש לממשלה, אביחי מנדלבליט, שמכיר את החומר הזה היטב, היות והיה פצר, ולהגיד לו שצריך לפתוח בהליך שיבדוק אם עצם הנוכחות של חברי הכנסת הערבים שם היא לא הסתה ותמיכה בטרור, וצריך לעמוד מול הדבר הזה ולהוקיע אותו בכל לב.